אני שמח להזמין את אורלי נוי, עיתונאית, פעילה פוליטית, מזרחית. ערב טוב. באחת מההזמנות לאירוע הזה הערב הופיעה תמונה שבה רואים שלוש ילדות מדליקות את משואת הילדים המסורתית של סוף הטקס. אחת הילדות בתמונה הזאת, שצולמה לפני שנים רבות, היא ביתי, הבכורה. נועה. אני זוכרת שבאותם ימים הבנות היו שואלות אותנו למה אנחנו הולכים לטקס הזה ולא לטקס השני עם הזיקוקים היפים כל כך בסופו. אמרנו להן אז שאנחנו מאחלים למדינה דברים שונים ממה שמאחלים לה בטקס ההוא. ובמשך השנים, כמו במסע אינסופי אל ארץ עוץ, איחלנו לה לב, שכל, אומץ, צדק, מוסר. ומשנה לשנה ראינו איך מרצפות הדרך הופכות לבולענים של אש שסללו לאחרונה את דרכם של הכהניסטים לתוך הכנסת. לא רק בולעני אש, אלא גם בולעני תודעה ריצפו את הדרך הזו. בולעני תודעה כמו תיאוריות מניפולטיביות על ישראל ראשונה וישראל שנייה, שנועדו להכשיר את השעבוד הטוטלי של האינטרס המזרחי לטובתו של איש מושחת ואטום לב והברית שקרת עם הפשיסטים והכהניסטים. דווקא בימים אלה חובה עלינו להזכיר כי המאבק המזרחי צמח באופן אינטואיטיבי כמעט מתוך תודעת מאבק משותפת עם אחינו הפלסטינים. כאשר מורדי ואדי סליב החלילו ברשימת הדרישות שלהם את הסרת השלטון הצבאי מעל האזרחים הערבים, כאשר צעירי הפנתרים השחורים, שבימים אלה ממש אנחנו מציינים 50 שנים להקמתם, היו מהראשונים להיפגש עם ההנהגה הפלסטינית, משוחררים מבולעני התודעה הללו הם הבינו כי לדיכוי שלהם ושל שכניהם שורש משותף, ושהחירות על כן חייבת להיות משותפת גם כן. במציאות של אפרטהייד דורסני וחומד, שקורבנותיו חשופים בג'נין ובאום אל פחם, באיסאוויה ובלוד, ברפיח וביפו, קשה לדמיין אפשרות אחרת שבה כל בני האדם במרחב שווים, חייהם בעלי ערך, רכושם בעל ערך, חלומותיהם בעלי ערך, עתידם בעל ערך. אבל לנו יש חובה מוסרית לדמיין את המציאות הזו ולהילחם למענה. לנו, למזרחיות ולמזרחים, יש חובה מוסרית כפולה ומכופלת כלפי המרחב הזה שבו התעצבה זהותנו, שעברו עברנו, ששפתו היא שפתנו, שמנהגיו הם מנהגינו, אנשיו הם אנשינו. למען האפשרות להתחבר שוב למרחב הזה כילידים בני המקום ולא כקולוניאליסטים חסרי כבוד. כשלשלאות העליונות היהודית העוזקות את הפלסטינים בצידן האחד, עוזקות גם אותנו בצידן האחר, מנותקים מהמרחב שבתוכו צמחנו, מנוכרים לשורשינו. אני מבקשת להדליק את המשואה הזו לכבוד העתיד הזה ולכבוד הסולידריות שהיא תנאי הכרחי לו. ואני מבקשת לסיים בארבע שורות של המשורר האיראני אסמאעיל חויי, שהן בעיניי מהות המילה סולידריות.
אין שמחה בעולם כל עוד יש לב אחד שבור. לא תהיה פריחה כל עוד יש כפר אחד עקור. בכל רחבי תבל, מכאן עד קצה עולם, לא תהיה חירות כל עוד יש איש אחד אסור. תודה רבה. אני חושב שהתופעה שרוב מדליקי ומדליקות המשואה עם נשים נובעת מכך שהם המגדר שמוביל את השינוי החברתי וסוחב אותו וסוחב אותנו לכיוון עולם טוב יותר. אני שמח להזמין את יפעת סולל, פעילה פוליטית, חברתית וקואופרטיבית. אני יפעת סולל, תושבת תל אביב, מתכבדת להשים משואה זו בשם המאבק על הדמוקרטיה הישראלית, בשם המאבק לשוויון של כל אדם באשר הוא אדם, המאבק המשותף של יהודים וערבים למען חברה צודקת, והמאבק נגד גילנות ובעד זכותם של כל אישה ואיש בכל גיל לחיים בכבוד. לכבוד המשפטנים הדורשים צדק ולא רק משפט, ומצפים לסעד של צדק מבית המשפט גם ואולי בעיקר בימים בהם השלטון מערער על יסודות הדמוקרטיה הישראלית. לכבוד כל מי שאינם מתייאשים וממשיכים להיאבק שנה אחר שנה בחורף הירושלמי הקר ובקיץ התל אביבי הדביק נגד הכיבוש, נגד אי צדק, נגד קשרי הון שלטון ונגד מלחמות מיותרות, גם כאשר נדמה שאין מי ששומע ואין סיכוי לתיקון. אתם, תכלס. לכבוד מקימי הקואופרטיבים שהחליטו לשבור את הקונצנזוס הקפיטליסטי ואת הניצול הטבוע בו ולהקים קואופרטיבים של עובדים, קואופרטיבים של צרכנים, קואופרטיבים לדיור, קואופרטיבים של אומנים, כחפירה בדיכוטומיה בין כלכלה לבין חברה ותוך הצבת חלופות בנות קיימה, ומקדמים במעשה דמוקרטיה כלכלית, כי אין ולא יכולה להיות דמוקרטיה מקום בו הכלכלה נשלטת על ידי בעלי הון. ודווקא כאן, על מדרגות בנק ישראל, לכבוד אופק, שלאחר 10 שנים של מאבק, קיבלה רישיון לפעול כאגודת אשראי, ותוכל לאפשר לתושבי ישראל להוציא את כספם מהבנקים ממקסמי הרווחים ולגרום לכסף של כולנו לסור מרע ולעשות טוב. מתוך מחויבות לבני הדורות הקודמים שביקשו לבנות כאן חברת מופת ובמקומה צמחו כיבוש, פערים ואפליה, ומחויבות לבני הדורות הבאים שזכאים לחיות במדינה של צדק, שוויון, דמוקרטיה ושלום, ולכבוד ההכרח לדמיין עולם טוב יותר, היכולת להפוך את הדמיון למטרות קונקרטיות ולתוכניות עבודה, החובה לפעול ללא לאות למימוש המטרות, והציווי המוסרי לא לוותר לעולם. אני שמח להזמין את יעל אמבר ממכתב השמיניסטיות 2021. האלף בית מוביל אותנו לכיוון הדור הצעיר יותר ויותר. אני
שלום, ערב טוב. אני, יעל אמבר, בת 19, מדליקה את המשואה הזאת בשמן של 120 צעירות וצעירים ישראלים מרחבי הארץ. תתקרבי למיקרופון, הם לא שומעים. אני מדליקה את המשואה הזאת בשמן של מעל ל-120 צעירים וצעירות ישראלים מרחבי הארץ שחתמו על מכתב השמיניסטיות 2021 ובחרו לא להתגייס לצבא. בחרו לא להתגייס לצבא מתוך נאמנות ערכית לצדק, לשלום ולסולידריות עם מאבקם של הפלסטינים לחיים בכבוד. השאיפה שלנו לצדק הובילה אותנו לבצע מספר החלטות משמעותיות בגילנו הצעיר, שמקבלות חשיבות יתרה בתוך המיליטריזם הישראלי. הראשונה, ובעיניי החשובה שבהן, הייתה הבחירה לנסות לקדם שיח שווה בין שווים עם בני ובנות גילנו סביב גיוס, כיבוש ואחריות אישית וקבוצתית. היו מספר סיבות להחלטה הזו. חלקן היו משותפות לכולנו כקבוצה, וחלקן נבעו מהחיים האישיים שלנו. לכולנו היו ספקות סביב ההנחה שהצבא פועל בגבולות הסמכות הביצועית שלו בלבד, ותחושה שהגיוס שלנו הוא מעבר לדרישה לקחת חלק בהגנה על החברה הישראלית. הוא דרישה להשתתף ברמיסה של עם אחר, של העתיד של בני גילנו הפלסטינים. הרמיסה הזאת נעשית באופן יומיומי ושיטתי. דרך הריסות בתים, מעצרי קטינים, פיתוח ההתנחלויות, שימור המצור על עזה, ניצול כלכלי של עובדים מהשטחים ואלימות משטרתית. אנחנו לא מוכנות לעצום על כך עין. ברמה האישית יותר, היו לי כמה רגעים מכוננים בהחלטה שלי לא לקחת חלק בכיבוש ולא להתגייס. כשסיימתי תיכון לפני שנתיים, יצאתי לשנת שירות שבמסגרתה התעסקתי בחינוך עם בני נוער יהודים, ערבים ופלסטינים. הכרתי מציאות כל כך שונה משלי, עם הזדמנויות כל כך מעטות ביחס לשלי. התקשיתי להבין איך חייתי במדינה הזאת 18 שנה, מבלי לדעת איך נראית המציאות של כל כך הרבה אנשים סביבי. גדלתי רבע שעה מכפר קסם, שעתיים מעזה, שעה וקצת מהכפרים של דרום הר חברון. אבל הקרבה הזאת מעולם לא התפתחה להיכרות אמיתית. תמיד אומרים על פעילי שמאל שהם חיים בבועה, אבל בעיניי, לחיות בישראל מבלי לדעת מה קורה בפלסטין, זו הבועה האמיתית. כשקיבלתי את הפטור שלי מהצבא, יצאתי לשירות אזרחי בבית הספר הדו-לשוני בירושלים, שבו לומדים תלמידים מכל הקהילות וכל השכונות בעיר ובסביבה. אני פוגשת בכל בוקר נוער מצחיק, חכם, מלא פוטנציאל ומפיץ תקווה, שמזכיר לי למה אני עושה את מה שאני עושה, ומניע אותי לפעול למען עתיד בטוח ושוויוני יותר עבורם. אנחנו מקוות שדרך המכתב והפעילות שסביבו, נצליח להמשיך לקיים שיח רחב יותר על התפקיד שנדרש מאיתנו למלא כצעירים וכצעירות שהמדינה הזאת חשובה להם. הסירוב שלנו הוא לא הפניית עורף לחברה בה אנחנו חיים, אלא לקיחת אחריות אקטיבית על גורלנו המשותף. תודה. אני שמח להזמין את הלל רבין, שסרבנית כיבוש, שהשתחררה מהכלא הצבאי אחרי 56 ימים. ערב טוב לכולן ולכולם, רמדאן כרים. אני, הלל רבין, מודה ומתכבדת בזאת להדליק את המשואה הזו בטקס הזה למען האנשים והאנושיות. שאלה שני דברים שנדמה שקשה יותר ויותר למצוא בימים חשוכים אלה, והימים אכן חשוכים. אבל גם בתוך החושך, הכאוס, האלימות המשתוללת, השנאה והפחד קיימים אנשים. כל אחד ואחת, בכל מקום בעולם, הוא התגלמות של חיים. וגם במקומות החשוכים והקשים ביותר יש חיים ועלינו לחזק, להכיר ולהצטרף אליהם. צריך שכל אדם ידע ויבין שבתוכו דולק נר,
ואין נרו שלו כנר חברו, ואין איש שאין לו נר. צריך שכל איש יבין שעליו לעמול ולגלות את אור הנר ברבים, להדליקו לאבוקה גדולה ולהאיר עולם כולו, אמר הרב קוק, ודבריו רלוונטיים כתמיד ומתמיד. במסע הקצר שלי בתוך המערכת הצבאית נתקלתי בהרבה חושך. במפגש עם הקצין השופט, בוועדות המצפון, מול קצין המודיעין, מול קצין המודיעין ובכלא 6, פלוגה 600. וגם ראיתי הרבה אור, המון אפילו. ראיתי איך את הפחד וחוסר ההסכמה האידיאולוגי החליפו כבוד ושותפות גורל. איך את הבוז אל המעשה הקטן והסיזיפי שלי החליפו הומור ומשפטים כמו אני לא מסכימה איתך בכל המובנים אבל סחתן על העמידה שלך על העקרונות. ראיתי את השינוי שמפגש אינטימי ואנושי יכול לגרום. ראיתי איך במציאות של כלא צבאי, כשלכאורה אין יותר מדי חיוביות, נרקמות חברויות מכל קצוות החברה, איך דעות קדומות מתנפצות, איך כשפותחים את הלב נפתחים גם הראש, התודעה והעיניים למציאות שהיא אולי לא בדיוק המציאות שלי, אבל היא אמיתית לא פחות, ואיך הצדק שלי והאמת שלי לא באים בהכרח על חשבון אמת וצדק של אחר. יש כוח במעשים שאנחנו עושים. וראיתי גם איך את הפחד שלי, את חוסר ההסכמה וההתאמה שלי, החליפו תקווה מסוימת, חמלה, ובעיקר, בעיקר, אמונה שלמה ואמיתית, שיש לנו את היכולת להאיר את החושך. כל אחד על פי יכולתה, בזמנה ועל פי דרכה שלה. וזו חובה. חובה עלינו כבני ובנות אדם, כאנשים, לתקן את שאיבתנו, לשחרר את שכבשנו, להכיר בהרס שגרמנו, לרפא את שפצענו, ולהתחייב, להתחייב להילחם ולהמשיך להילחם למען החירות, החיים והשלום של כולנו. תודה. תקופה שנתעורר וזה יקרה יותר מהר ממה שמישהו חושב, המחשבות על לשפר נעלמות. ככל שגדלות הכותרות על הבדלות, אנשים נעלמים בתוך דירות, קופסאות, כולנו לכודים, מפחדים מתוצאות, מה יקרה עם ראש נרים ונראה את המסקנות, פאק, מה קרה, אשכרה, הפכנו לדמויות צייטניות במחזה שאין לו סוף, ההשלכות שלה לשתוק מביאות אותנו אל המסקנות, שעדיף להיות אדם עובד אל מול מורה לשתוק, זה לא נכון, אם לא ננעל שינינו אל מול הצורר הם יהפכו את החווה הזו לבית תורות, איי?
בכל העולם מספרים שזה חם להשתיק התנגדויות, אבל תכלס אדם מלא בני אדם יכולים להיות. קבוצה כובשת, פאק הכנסת, פאק כל שלל ההחלטות, כל יום כותרת שרומסת את הזכות שלי לחיות. המיאוס הזה ממאיס את המאוסים, צריך לבחור על מה לשים את הפוקוס. יאללה, תוצאות, בואו נחיה, לגמרי נחיה, לא נפחד להביט בעתיד. אם יתגלה שכולנו זה מאה, אז גם כך יגיע הסוף ומפחיד. אם לא נהיה עד הסוף נקרה, אז בסופנו נשאל מה עשינו בכלל. החיים הם כול החיים, אז בואו נשרוף את הצמיגים, כי נמאס שגונבים את השלל. שקרים על כסף, למי יש כסף? לאף אחד מהסביבה שלי. יש לי חשק לחבור לכנסת רק כדי לחשוב על החברה שלי. אני מפחדת להיות מורדת שלא תנקום בממשלה שלי, משלה שלי. עשי דברים לא לטעמי. בין בני אדם אין כבר מקום למי שלא זמני. האיש המבודל הוא זה שידע איך להפריד בין פרט לכלל. אין סל קניות, אין סל תרופות, צריכה צריכה, הוצא צריכה, נושא נשוא במנוסה, אני מוסה. היום שאחרי אפוקליפסה הוא היום בו הכל יתחיל. וכרגיל, ילדים, משואה אחרונה, כנראה לפי כמות הילדים, בשנה הבאה חמשת המשואות האחרונות יהיו לילדים. Thank you.
תודה רבה לכולם על הטקס המדהים הזה. תודה שהייתם פה. כמובן שאלה היו החצילונים. שזה חצילים, אבל קטנים, קטנים, קטנים. בכל מקרה, תודה שבאתם. תראו, אנחנו חיים במציאות די מחורבנת. אבל עולם אחר אפשרי אם כולנו, לפחות אנחנו, נפעל לשנות אותו, לעשות אותו טוב יותר ליותר אנשים. כרגע לא משהו העולם. ובעיקר הצעירים, אנחנו בונים עליכם.